חיבק אותה ורצה להתחמם, וכנראה שהיה לה חום גבוה כי היא התנפחה מאוד, וכולם צעקו, אני אגיד את זה ביידיש, נמצא רוסס קינד לא סרגים דנשומה, תרחיקו את הילד, תנו לה למסור את הנשמה שלה, תנו לה למות, כי הילד לא, כאילו לא נותן לה למות. אינני יודע אם זו הייתה סיבה, כן ילד, לא ילד, אבל אני שוב מגיע לרגע מאוד מאוד עצוב כשבאו אחרי שאמא שלי מתה ותפסו אותה בידיים וברגליים ועוד הספיקו להלביש לה כותונת לילה כדי שיוציאו אותה ככה, ואני זוכר את השערות ככה פרוסות ברוח שבאו, הוציאו אותה וזרקו אותה לגלה עם המתים, שמהר מאוד הפשיטו את כולם, כי כל חתיכת בת שהיה שם רק למכור ורק להעביר, וזהו, הייתי מטושטש, הייתי כנראה גם אני חולה ולא ידעתי מה איתי, עד שהחודשים הקשים האלה של החורף עברו, והתחלתי להתאושש ולצאת וקצת להיפגש עם אנשים. ואחר כך הייתה עוד שהגיעה לברשת, ובאו קרובים שלנו מצ'רנוביץ. אלו מצ'רנוביץ גירשו אותם כמה חודשים אחרינו, וכשהם הגיעו אז באו דודים שלנו וקצת הביאו וקצת הקלו וקצת המצב קצת השתפר. ילד נשאר ילד. ברגע שהתגברתי על המחלה, קמתי, יצאתי, הלכתי להתרחץ, היה שם בריכת מים, ללמוד לשחות, הלכתי, זאת אומרת בקיץ כמובן, והלכתי גם לסחור בתוך השוק, בתוך היריד. היריד של האיכרים היה מחוץ לברשת, ושם תמיד להסתובב בין מאות עגלות של האיכרים שבאו למכור את מרכולתם, וזה מוכר סוס וזה מוכר חזיר וזה מוכר משהו אחר. תמיד ידעתי להסתובב ביניהם ולמצוא פרוסת לחם, גם לבקש וגם לשנורר וגם לקבל. ואחר כך התחלתי גם לעסוק במסחר. אני קיבלתי גפרורים למכור וקיבלתי אבני מצית, והלכתי למכור אצל האיכרים בשוק אבני מצית תמורת פרוסת לחם, כמה תפוחי אדמה, והייתי מביא את זה ומתחלק עם אבא ועם הדודות ועם אחי הקטן. היה גם שוק של יהודים שגם באו הגויים לקנות שם, אבל זה היה שוק בתוך הגטו. ובשוק הזה, שוב דבר שמאוד הרשים אותי, התפתחה תעשייה של מטפחות צמר. את המטפחות האלה עשו מתוך טליתות של היהודים וצבעו אותם בתכלת, אבל כשלקחת מטפחת והרמת אותה כלפי מטה, ראית את הפסים של הטלית. פרנג'ים מסביב, הכל מטפחת צמר כאילו אורגינלית, אבל זו הייתה תעשייה של מטפחות מתוך הטליתות של יהודים שנפטרו, ואני כילד כשראיתי את זה, זה מאוד, בכל זאת אני הרגשתי תמיד משהו לקודשים שלנו. כפי שאמרתי, ברגע שעברנו את החורף הקשה של 41, 42, כבר הייתה שנה קצת יותר קלה. התחיל איזשהו קשר עם יהודים גם מחוץ לגטו, מרומניה. הסבתא שלי מצד אבא, כפי שאמרתי לך, הצליחה להבריח שרשרת זהב, והיא בברשת כל פעם, כל חודש מכרה 2 חוליות מתוך השרשרת, וזה קצת עזר לנו לקיום השרשרת הזהב. דבר נוסף, היות וסבא שלי היה חסיד של הרבי מוויז'ניץ, אז הרבי שנשאר ברומניה הוא שלח ותמך בחסידים ובידידים, וסבתא שלי קיבלה איזושהי תמיכה דרך שליחים
שהגיעו לא בצורה רצופה ולא בצורה סדירה, אבל מדי פעם היא קיבלה משהו מאת הרבי מוויז'ניץ, שנשאר באזור רומניה. על הגטו, גרנו בתוך בית, במורד, מי שבא והצטרף ויכולנו לעזור, אז תמיד הכנסנו אותו בפנים. אלה שבאו אחר כך מצ'רנוביץ, הדודים שבאו במשלוח, או אני לא יודע איך לקרוא לזה, לא בשיירה, אז כבר לא, בטרנספורט המאוחר יותר, הם לא סבלו כל כך, מכיוון שהם גם נכנסו לבתים מחוץ לגטו, לבתים יותר מרווחים, והם באו קצת עם רכוש, ויכלו להסתדר. ואנחנו, אני ואחי, אנחנו עברנו גם לגור איתם ולהתאכסן איתם, והיינו לא צמודים כבר כל כך לאבא ואחיות של אמא בבית הקודם שהיינו. ב-1943 פרצה שמועה שרושמים ילדים יתומים להחזיר אותם לרומניה. הלכנו, אני ואחי, ונרשמנו לחזור עם הילדים היתומים. וזה שוב היה לקראת חורף, והייתה קצת פרידה, היה ויכוח, כן לשלוח את הילדים, לא לשלוח את הילדים. חלק אמרו, צריך להציל את הילדים, ואנחנו פה, איזה עתיד יש לנו פה, חלק אחר אמר, אבל איך אפשר לשלוח את הילדים? בכל אופן, אני ואחי אברהם, אנחנו נרשמנו לשיירה הזו, ויום חורף אחד, אינני יודע אם זה היה כבר סוף 43, או כבר אולי הושיבו אותנו על מסחלת, ונסענו משם לבלטה עם קצת החפצים האישיים שהיו לנו, והצטרפנו אל בית היתומים של הילדים בבלטה, ובדרך קפאו לי אצבעות הרגליים. פה מתחילה הפרשה של הילדים היתומים והשיירה של הילדים היתומים. אני רוצה אבל כאן עוד לחזור איתך לתקופה של הגטו, לשמוע קצת על חיי היום-יום שם. חיי יום-יום. אם כילד, את שואלת אותי אם למדתי בבית ספר, לא למדתי שם בבית ספר. בית כנסת היה, רצתי להגיד קדיש אחרי אמא כל הזמן. כפי שאמרתי לך, היה להסתובב בשוק, ביום היריד ללכת למכור גפרורים, וכן, היה לי גם איזה אירוע ששכחתי לספר על זה. את אבני המצית הייתי מחזיק בבקבוקון קטון בתוך הכיס, והייתי שואל אותו, ז'ז'יגלקי, אם הם רוצים אבני מצית. זה היה סחורה שעוברת לסוחר. הייתי מוציא כמה אבנים לתוך כף היד, מוסר לגוי, והוא נותן לי פרוסת לחם. יום אחד, בתוך הסיטואציה הזו שפתחתי את הבקבוקון, בא סרג'נט רומני וראה אותי מאחורנית, ונתן לי בעיטה, וכל הצנצנת עפה, וכל